שם כוסיות, תצליח בלימודים, תצליח בחיים, כן, תצליח, זה הכי חשוב. חברים, תודה. הייתי נער בשכונה יפה, בכדורגל הייתה לי אהבה, הייתי רק מפתיע בין החיבורים, ימי ילדות מאושרים, וכשגדלתי לימדו אותי תמיד איך לנצח ואיך לא להפסיד. אבל אני אתחיל והוא יזכור. לא יכול. תמשיך. לא. תמשיך, זה מצחיק. אז אבישי. אנחנו רוצים לאחל לך שיהיה לך טוב בטורונטו. טוב כן? מאוד. עם הבנות. עם הבנות במיוחד, אבל זה נשאיר לסוף, אוקיי? אז ככה, קודם כל שיהיה לך הרבה בריאות, לא סתם. הרבה. תגיד לו הרבה. תגיד לו. הרבה. עכשיו, שיהיה לך טוב בלימודים, קצת תכיר הרבה חברים, אבל כמובן לא יהיו לך חברים, אבל אתה יודע, חברים קרוב, בסגנון קרוב, איך שככה, אתה יודע. אתה יודע, כמונו אין כמוני בפטרו. אולי לך בנות יותר טובות. לא שומעים, כן. זה הכל. אוקיי, עכשיו, מה האפשרות להכין לו? שתקבל יותר מ-80 בסיין. בחשבון אתה צריך ללמוד טיפה, אחי. למה לא יצא לך? כי אין שם יגאל או גבי להעתיק ממנו, אוקיי? טוב, אז אנחנו מאחלים לך, אחי, הכל טוב. הכל טוב, מאוד טוב. טוב מאוד. ושתהיה בריא, יאללה. רציתי להיות אלופה אלופים, לכבודי היו שרים. אבל קונים בשם אבישי פויר, איואר בוש. תראה, טורונטו זה לא... תקרא לי קצת, תעשי זה רומנטי. טורונטו זה לא מיני, שם אין קונסים, אין שטויות, אתה צריך לדעת לעשות סטייל. אבל בוא נעשה ככה, אני אעשה לך דברים שאתה תוכל להקשיב, אתה יודע. תראה, קודם כל, אתה לא תזכה לראות את מיסיס פריד יותר בחיים, זה כבר דבר ראשון טוב. אבל כך, שתמצא הרבה חברים, חבר טוב כמוני לא יהיה, אבל אתה יודע, תמצא הרבה חברים, שלא תדפוק יותר מדי בנות, אבל מילא, אתה עושה כמה שיהיו כוסי, אתה יודע, כמו שלימדתי אותך. אתה זהר, אתה צריך לעשות כושר, כי בג'ים אתה לא יכול אותי שיקח אותך כל הקיץ לחורף, במינוס 40, לעשות אותך כסו ככה פה. אז תראה, עכשיו, שתלחד בשלום, תמסור להורים חדש ממני, וזהו, ובבריאות לשם, וכל השאר, שתצליח בעמודים, זה כולם כבר יחלו, זה יש לך מספיק, ושתעבור מתישהו בחיים יצאים. וזהו אחי, כפרה עליך על כל חייך, שלא עבור עליך סתם ולכון, סבח יחידי. עולה על כדורגל, אבל יאללה הזמן. שומע, אין הרבה, כאילו, יש פול מה להגיד, אבל לא יודע, קודם כל זה שוק שאתה עוזר, דבר אחד, למה? תהיה חסר יצח, רק שתדע. אבל דוגרי, בנות יותר טוב, כן, שם, יש יותר בנות, תסתכל על האלה, הזאתי שמקליטה אותי במיוחד לא טוב. זה לא שאני אומר משהו לא מגיע. סתם, רגע, אם אנחנו רואים את זה במסיבה זה כבר נחמד. לא בטוח שאני אהיה, כי אני לא יודע איפה אני אהיה ומה אני אהיה. מאחל לך הכי טוב בעולם, תצליח, אוהב אותך, רגע, יש עוד מה להגיד, כן? ולא יודע, אתה ילד חברתי רצח, תכיר חול ילדים וזה, אני לא דואג לך בשטויות האלה. שתמשיך להיות כמו שאתה, כי אל תשתנה. אם אתה בא לביקור, אתה בא אליי. אתה לא בא לאף אחד, אתה בא אליי. לא יודע, השנה הזאת היא, לא יודע, שנה מוזרה, כי כזה, רק באתי, הכרתי אנשים, ואז אתה עוזב. גם לך זה יהיה מוזר רצח, למה אתה בא, ואז אתה שוב עוזב, ואז אתה שוב צריך להכיר אנשים חדשים, בנות חדשות, טוב, בנות זה כבר לא בעיה. לא יודע, כולם בבאס שאתה עוזב, רק שתדע. לא יודע אם אתה רואה את זה, אני מקווה שתבכה. גם אני הייתי בוכה אם אומרים לי כזה דבר. הייתי מתרגש רצח, אבל... לא יודע, תסתכל איפה היא מקליטה אותי באיזה מקום מאפן כזה. קיצר, מאחל לך, הכי טוב בעולם. מת עליך, אוהב אותך, תצליח רצח, בחיים והכל, בכללי. היה שנה מדהימה, לא יודע איך להגיד לך את זה. בכלל, תבוא לביקור, תבקר הרבה דף, אבל לא יודע, אתה תשכח אותנו, זה ברור. למה, תכיר אנשים חדשים והכל. שיהיה לך הכי טוב בעולם. מאחל טוב, ורק טוב, אושר ואושר. מסור דש להורים. יש לך אבא אחלה, אמא אחלה. ואוהב אותך. מכאן. רגע, את צלמת? סבבה. קיצר, מוכן חלק 2 בסיפור.
כי לזאתי נגמר הזמן מקודם. עדיף שתראה את זה לבד, לא עם כולם, למה זה יהיה עדיף, סתם. לא, דוגרי, שוב הצלחה, וכבוד, ילד מושלם אתה, חתיך. אם הייתי בת הייתי קופץ עליך, מילה, אני... סתם, לא יודע, כל האלה שיגידו ברכות וזה, הכל טוב, רק שתדע, הכל מהלב, מכולם, לא יודע. מקווה שהם אהבו אותך, למה אני אהבתי אותך מאוד היה. אמרתי לך שנה כיף, לא יודע, אתה לא יכול להכיר בן אדם כל כך הרבה תוך שנה. אבל עדיין, הכל סבבה. take it easy, כמו שאומרים, ולא יודע. יש הרבה מה להגיד, דוגרי זה פנים מול פנים והכל. וגם, לא יודע, זה כמו שאמרתי לך, שוק, אחי, שוק. רק באו זה, קיצר, אתה תהיה חסר. שוב אני אומר לך את זה. ויהיה מה זה מוזר אם לא תהיה. דוג שנה הבאה. אז דוגרי. לא ממש ישתנה, לא תפסיד הרבה. אני מבטיח לך שלא תפסיד הרבה. למה? יהיה לך שם חברים קנדים בטח. אבל לא, יש שם גם פול ישראלים. תלוי איזה בית ספר תלך, קוסיות, אבל דוגרי. רק שתדע, מיניטק, מספר 2 בעולם מלא. בקנדה, בקוסיות, רק שתדע, בבלונדיניות והכל. קלגרי מספר 1. לא, זהו, לא יודע מה להגיד לך. שתהנה, תצליח. טוב, אולי, אני מבטיח לך שאני אפגש, אם תבוא לבקר. אני גם אבוא לבקר אותך, כשיהיה לי שם תחרויות וזה. אתה דורג לי. אני אבוא לשמוע אצלך כשיהיה לי תחרויות, תראה. גם, כמו שאמרתי, אוהב מאחל רק טוב. וואלה, אני לא מאמין שאתה עוזב, איזה טוב. לא שאתה עוזב, אבל... אני הייתי מת לעזוב, רק שתדע, הייתי מת לעזוב, לא מחכה. עוד החיים חדשים שוב הכל מההתחלה. קיצר, אני לא אחפור. תהנה, כמו שאומרים, שלא יגמר למרים הסוללה, וואי, כמה אני מדבר. אוהב אותך, מת עליך, אלוף אחי. תצליח. זהו הכל, יאללה. אני פועל את הדגל, שביע כבר מוכן. אבישי והצלחה מטורונטו. תהנה, שתכיר שם הרבה אנשים, אל תשכח אותנו, כבר נתגעגע אליך פה מאוד, אוהבים אותך. בהצלחה שלהם עם הבנות, עם כדורגל, חברים, בית ספר. וזהו. יש בי אור, עוגן הדור הבוקר, יש בי אור, קבלו אלוף עליי, יש בי אור, אני תמיד בחוסר, מוכבות, ונלך המגרש. בהצלחה בטורונטו, שהכל יסתדר לך שם וזה. הייתי אומרת הצלחה עם בנות, אבל זה לא חסר. אז קיצר, תהנה, ואל תשכח אותנו, כי אנחנו אוהבים אותך. תמיד רציתי לתת את הנשמה, עם כל הכוח לכבוש את העונה. אדם צריך לשטוף לכל התארים, זו משנתם של אלופים. תהנה שם ושלא תראה יותר צ'יזי.